הנה אנחנו בשנה השלישית של יששכר וזבולון, מתחברים לתורה, ואני מזמין אתכם, בואו נתחבר, אנשים שעובדים, שיוכלו לעזור לאנשים שלומדים, שמקדישים את החיים שלהם ללימוד, שהם גם לוחמים, גם חיילים, ועשו מאות ימי מילואים. האברכים שלומדים תורה הם לא פחות חשובים מהחיילים בשדה הקרב, והיינו בשדה הקרב ונפצענו, נלחמנו. עברתי 4 ניתוחים, ואני בדרך לניתוח 5, עוד מעט עוד אחד בארצות הברית. וככה התגלגלתי לבית מדרש. פתאום אתה מתחיל שיקום יום, אבל אתה מחפש תוכן ליום, וחיפשתי תוכן של תורה. בין כל הטיפולי נפש וגוף, זה ממש שילב את זה. זה נתן את הכוח לקום בבוקר. הלב של החיים זה לימוד תורה. אני לא מתחבר אותה עם בן אדם פה מהעיר, שבבוקר הוא עובד. בערב אנחנו לומדים. החיבור הוא נוצר בלבבות. גייסתי בעצם אחרי החתונה כבר. מלחמה היית? מלחמה היה הרבה יותר 200 יום. שזה עוד יחסית סולידי. יש פה חבר'ה תומכים באברכים, תומכים ברוח של עם ישראל, מחזקים את השותפות הזאת שתמיד הייתה בעם ישראל, בין יששכר לזבולון. ניתן לאברכים קצת אפשרות להקל על מצוקות היום-יום, ונחבר את החלקים השונים של עם ישראל. נהיה עם אחד בעזרת השם. בואו תתחברו. ישראל מתחברת לתורה עם ינון מגל. היכנסו עכשיו ללינק המצורף.